טוב, מה קורה אנשים? כאן יוני מדניס יוני קלאש. עכשיו אני הראיתי לכם את הדק הכי טוב שאפשר לעשות לארנה 3, לארנה 2, לארנות כמה שיותר נמוכות בעיקר. אפשר נגיד כאילו הבומבר, פרינס, זה כולם עד ארנה 3. כולם אפילו בטריינינג קאמפ בארנה 1 חוץ מהברבריאנס יום לארנה 3. אז אני אראה לכם שתי ריפלייז שהדק הזה פעל בצורה מצוינת אפילו. הנה הריפליי הראשון, אני אעשה את זה בפינה. הנה הסיני הזה מתחיל עם בכי. אני מחייך לו בחזרה. טוב, הבן אדם מתחיל עם אליקסיר קולקטור. כשאני רואה אליקסיר קולקטור אז אני ישר יוצא לפוש, כי אני יודע שאין לו כל כך הרבה אליקסיר בשביל להגן. הנה אתם רואים, הוא שם גובלינס, וגובלינס זה לא ההגנה הכי טובה שיש ממיני פקה. המיני פקה נתנה 2 מכות והבניין שלו כבר ירד. אבל אני עשיתי פה טעות אחת, שמתי את הבומבר במקום הסקלטון ארמי. עשיתי טעות מטורפת ועכשיו זה עלה לי בהרבה דמג'. טוב, אז הבניין שלו עם 512, הבניין שלי עם 712. הנה הבומבר הולך לו פה. נראה לי שהוא ישים עוד אליקסיר קולקטור. כן, הוא שם עוד אליקסיר קולקטור. אז רגע, אני רק אביא לצד אם אני אוכל. טוב, לא משנה, זה הכי טוב שאני יכול לעשות. טוב, אני עכשיו יוצא פה לפוש של פרינס ולקירי. אבל הוא שם לי את הגולם במקום לא טוב. ועכשיו גם הפרינס וגם הוולקירי מורידות לו חיים. הוא שם את המיניונס, אני שם לו ארוז. והפרינס כבר פה מוריד, אבל ליתר ביטחון שהוא, הנה, כמו שחשבתי שהוא ישים את הגובלינס. אז אני שמתי פה ברבריאנס שיהרגו אותם. ועכשיו הברבריאנס גם הולכים להרוג את הפרינס. למרות שהוא שם את הפיירבול הזה, אז אני שמתי לו סקלטון ארמי. שהסקלטון ארמי גם בעדכון הם הולכים להוסיף סקלטון אחד, שזה לא כזה שינוי גדול, אבל לפחות הם הוסיפו קצת, שזה טוב. אז הנה הוא שם עוד אליקסיר קולקטור. אני בעיקר רציתי להגן כי הבניין שלי לא היה במצב כל כך טוב, אבל עדיין יצאתי להתקפה עם המיני פקה והפרינס. כמובן שהגובלינס האלה לא חיו הרבה זמן, אבל הפיירבול הזה היה פיירבול נוראי. הפרינס שלי הוריד את הבניין שלו ל-1348 HP, שזה לא כזה טוב בשבילו. והנה אני עכשיו גם מנסה להגן מהפוש המטורף הזה שהוא מעביר לי פה. אני שם ארוב, אני שם ברבריאנס, אני שם כל דבר שאני יכול. ועכשיו הדבר שהציל אותי ממוות פה זה המיני פקה שהוריד את הפרינס, והבומבר מת גם. הוא זרק את הפיירבול על הבניין, אני גם שמתי עוד מסקטר. והנה הוא ניסה גם לעקוץ אותי בשנייה האחרונה. אני שמתי את הסקלטון ארמי סתם שיעקבו, אלה גם היו ארוז נוראים שלו. וניצחתי. ניצחון 1-0 קליל. טוב, אז זה היה הריפליי הראשון, ריפליי סביר שלי. עכשיו אני הולך להראות לכם את הריפליי השני, שהוא גם היה אחלה ניצחון. טוב, אז הבן אדם לבל 8 כמוני. הבן אדם הזה הוא לא משחק כל כך טוב לפי דעתי, כי זה לא כל כך חכם להוציא את הבלון בלי שום דבר. זה לא כזה חכם. הנה, אבל הוא שם פריז, שזה די חכם. זה כמו גריידר פריז, רק שזה לוקח אליקסיר אחד יותר. אני יוצא פה לפוש של ולקירי ומיני פקה. הוא שם לי פיירבול, אבל הפיירבול לא עוזר לו הרבה. ואני כמעט הורס לא, אני הורס את הבניין. כן, 1-0 קליל. על הבן אדם הזה הוא לא שחקן כל כך טוב, ובגלל זה אני לא כזה וואו מהניצחון הזה. אז הנה, אני שמתי את הברבריאנס על ולקירי, שזה טעות די גדולה, אבל יש פעמים שזה עובד ויש פעמים שלא. הנה, רואים, הוספתי את הפרינס כדי שהוא יהרוג את הוויזרד. והפרינס במכה שלה, שהוא מהיר, הוא מוריד מלא. הוא עושה הרבה מאוד דמג' חזק. תראו, רק מהפרינס הזה, הבניין שלו ירד ל-288 חיים. תבינו כמה זה אפקטיבי. אוקיי, אז עכשיו
אני שם לו את המסקטיר וגם את המיני פקה כאן, שלפחות תנסה לחסל לו את הבניין. אבל אני גם שם עם המסקטיר את הבומבר, שהבומבר הוא מעולה, ל3 אליקסיר הוא מעולה. אם הוא היה 4 אליקסיר יכול להיות שלא ממש, אבל לאליקסיר שהוא לוקח כרגע הוא שחקן טוב מאוד. כי הבומבר יכול להרוג ברבריאנס, הוא יכול לעצור הרבה פושים טובים. טוב, יש לו הרבה אפשרויות מעניינות עכשיו עם הפיירבול או גריידר, פריז. יש לו אפשרויות מעניינות. טוב, שנינו פה מעלים את האליקסיר שלנו ל10. מחכה, אבל אני כבר אמרתי לעצמי בוא נעשה את הפוש לשלישי וזהו. הנה, עשיתי את הטריק של משהו אחד בצד אחד, משהו בצד אחר. טוב, הוא הוריד לי את הטאוור, אבל זה לא נורא, כי 2-1 לי. והנה, עכשיו גם הפרינס בא מהצד הזה, גם המיני פקה פה, גם הסקלטון ארמי שמורידים את זה כאן. המיני פקה לא נפגעת אפילו. זה הולך להיות ניצחון קל. כן, זה ניצחון קל. טוב, אז היה עוד ריפלי טוב של הדק. אז זה דק מעולה, זה דק ממש טוב אפילו לארנה 3, כי גם כל הדברים פה מהטריינינג, גם פמיני פקה, מסקטיר, פרינס, סקלטון ארמי, בומבר אתה מקבל אותו על ההתחלה, אירוס גם, אבל לוולקיר מארנה 1 והברבריאנס מארנה 3. אז אני מקווה שאני עזרתי לכם עכשיו, שהדק הזה עזר לכם, שאתם באמת תשתמשו בו ותעלו איתו הרבה ארנות, כפי שאתם רואים אני ארנה 6. אני יכול לקבל את הספארקי למרות שזה לא יקרה, אבל עדיין. טוב, אני מקווה שנהנתם, מקווה שהדק הזה באמת עזר לכם. אני הייתי יוני מדניס יוני קלאש, ונראה אתכם בסרטון הבא. יאללה ביי.